Jenner stumbles on the road to glory. I had lost my job 3 years at that point, and I literally cried my eyes out and kept it. שלום, בקשר למאזדה. איזה שנה הרכב? ואני רואה בעיתון יד ראשונה. מה הקילומטראז'? מה, כל כך מעט? לא נסוע לרכב? ומה המחיר? מחירון? טוב, מתי אפשר לראות את הרכב? אפשר היום. איפה הרכב נמצא? זה ליד הקניון, נכון? בסדר, טוב, שמי אופר, אני אגיע עוד 20 דקות, חצי שעה. בסדר? טוב, תודה רבה לך, להתראות. הלאה, נעים מאוד, אריאל. מה נשמע? אני אחראי פה על כל המשחק של הרכבים. יש לנו פה רכבים, כל מיני סוגים, מהשכרה, מליסים. יד ראשונה, עוסקים בעיקר עם גופים. גופים שלא נוסעים הרבה. אתה רוצה, בוא נראה את הרכב, יש לי פה רכב מזדה, מצב מעולה. חדשה לגמרי. 8 חודשים על הכביש, 2,000 קילומטר. הוא כן, הוא קנה אותה, בטס לחול, הוא בכלל לא היה בארץ. הוא לקח את הרכב מהשדה תעופה, לשדה תעופה, אנחנו אספנו את הרכב בשדה תעופה. אז בואו נראה. אולי קצת שטיפה, כי היה פה, אתה יודע, שום מכות, לא תאונה. חדש לגמרי, אני אומר לך, בן אדם לא נוסע. לא נוסע. הוא עבר לחול, השאיר את הרכב, ואתה יודע, אנחנו, כל המכוניות אצלנו זה טיפ-טופ. כן, יש לנו הכל. הנה הספר המקורי שקיבלנו, אתה רואה? חדש לגמרי, הכל חדש, הוא לא נוגע. הנה הראשונות. אוטו חדש. הנה הטיפולים, הכל. כמה קילומטר? 2,000 קילומטר, 8 חודשים על הכביש. לא נגע, הוא לא נוסע.
זה כבר לא טוב לאוטו. אנחנו אמרנו לו, אתה צריך לנסוע. חדש לגמרי. מה המחיר? אנחנו רוצים מחירון פלוס 2,000 שקל. כי האוטו חדש לגמרי. אני רושם פה את המחיר. סגרנו על 98, נכון? אתה יודע מה, בוא נסגור. 95,000 שקל במזומן, עכשיו אני נותן לך את כל הכסף. עכשיו אתה נותן, אז איזה, נתקן ל-95,000 ואני רושם מזומן. כן. אוקיי, אבל אתה סוגר עכשיו, לא, בוא לחצים ידיים, סוגרים. יאללה, ככה עושים עסקים. יופי, אז תביא את הכסף. 90 נתתי לך את הצ'ק. אוקיי, מה עוד חסר? עוד 5,000. 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. בסדר גמור. בסדר, נשכור עוד פעם. לא, לא, אני מאמין. וואה, אתה דואג. אתה יודע איך הוא ישיג אותי. 5,000, תודה רבה. תודה רבה. שמחתי לעשות איתך עסקים. יופי, איפה המפתחות? המפתחות הכל בפנים, רישיונות הראיתי לך. בוא נסגור פה. נכניס את הכסף רק לזה, אתה יודע מה קורה היום. נוציא את המחירה מאחורה. די, גמרנו על המחירה. יאללה, שיהיה לך המון תודה. יאללה, תודה רבה לך. להתראות, ביי. תודה רבה. הלו, טוני, אהלן, זה אופר, מה נשמע? הלו, הלו, זה פסה, נגמרה לי הסוללה. איך אולי נעצור פה איזה טרמפ מי שאני יודע? חדש, אמרת לי שאתה קונה? לפני כמה דקות. אבל למה אתה חדש? עשית חדש?
נסעתי, 2 קילומטר, ונתקעתי טוב. תשאר אולי למוסך של מזדה. כן, יש פה מוסך באזור. בוא תשאר לו. בוא אני אגיד לך מה המספר טלפון. יפה לאללה אבל הרכב, אתה יודע? כן, אבל מה מוצלח כמו? כמה עלה לך? 80,000. 80,000 מזומן, וחוץ מזה גם הוספת לו משהו בתור. כן, 95 ביח. אה, סך הכל 95, למה זול מדי נשמע לי. תשאר רק על המוסך, מי? יש שם פה 2. כן. 2-2-2-2. זה מזדה, פה שלום לכם. אני עכשיו... נמצא פה ברחוב, אני תקוע עם רכב חדש שעבר בדיקה שלכם. הרכב אמור להיות במצב מעולה, קנינו אותו עכשיו לפני חצי שעה והוא נתקע פה ברחוב. מספר רכב זה 4282323. תבדוק אצלך במחשב, תגיד לי מה קורה איתו ברכב. רק שנייה אחת, אני כבר מעביר לך את בעל הרכב. הלו, אתה יכול לשלוח את זה נוסף מפה? בסדר, אין בעיה. איפה אנחנו? ברחוב הברזל, תל אביב. כן, הברזל 30. בסדר, אתה תראה אותנו, אנחנו פה. טוב, אז אנחנו מחכים. פה בקניון? אריאל, אריאל, הוא המנהל של המוסך, של החניון הזה. בואנה, אני מכיר אותם, איך אני אצלם? על הפנים. נשמע כמה הרמאים הכי גדולים בעיר. אתה יודע, קראתי בעיתון שיש עכשיו איזו קבוצה שמוכרים מכוניות שהמנועים שלהם דפוקים וכאלה. מה אתה אומר? כן, כן, זה הקבוצה הזאת. לא שמעתי, היה איזו תוכנית בכל בוטק משהו, לא? ראיתי, מה אתה אומר? בואנה, יאה... וואלה, איזה ישראלי זה... לא נורא. פשוט גמור. לא נורא. וואלה, איזה סורטר זה, איזה... מה אני אעשה עכשיו? הלך האוטו. רושם פה את המחיר. טוב, מההתחלה. מוכן? כן. רגע, אני רושם פה את המחיר. סגרנו על 98, נכון? תודה רבה, בוא נצביע. אז תביא את הכסף. תביא את הכסף. אנחנו נעבוד כאן. לאן אותה?
מה לא טס? הוא צריך לנסע פה ליאסק. צלם קצת אותך אלי. נוהג. מה עושה? נוהג חי. מה הוא עושה, נובי? לא יודע, אני מוסר. הוא שכח אותו. הוא שכח אותו. תתחיל. אולי אתה מכיר אותי, קניתי את זה מהמגרש פה, ליד הקטן. יאללה, תתחילו. מה אתה אומר? מה אתה אומר למה? תשמע, ידעתי שאתה מנה. זהו, נגמר הסרט.